מעגל תפילה, קטעים נבחרים מהזוהר, בשלח פרשת המן. צריך להתפלל ממעמקים? ממעמקים קראתיך פירושו, כי מי שמתפלל תפילתו לפני המלך הקדוש, צריך לבקש בקשותיו ולהתפלל מעומק הלב, כדי שימצא ליבו שלם בהקדוש ברוך הוא, ויכוון ליבו ורצונו. כמו שכתוב, ממעמקים קראתיך. והאם אמר דוד כך? והרי כתוב, בכל ליבי דרשתיך. ופסוק זה די להתפלל בכל לב. ולמה צריך ממעמקים? אלא כל אדם שמבקש בקשתו לפני המלך צריך שיכוון דעתו ורצונו לשורש השורשים, להמשיך ברכות מעומק הבור, כדי שיזלו ברכות ממעיין של קול, שהוא המקום שיוצא ממנו אותו הנהר, שהוא חוכמה סתימה. וכמו שכתוב, ונהר יוצא מעדן, עדן הוא חוכמה, נהר היא בינה שיצאה מחוץ לראש אריך אלפין, שהוא חוכמה סתימה. וכתוב, נהר פלגיו יסמכו עיר האלוהים. וזהו נקרא ממעמקים, עומק קול, עומק הבור, שמעיינות יוצאים ונמשכים ממנו לברך קול. וזוהי ההתחלה להמשיך ברכה.